חבר'ה, קראתי בעיתון שמת מיכאל שטראוס, זכרונו לברכה, בכל זאת צריך להגיד זכרונו לברכה, אחת המחלבות הגדולות בישראל. הגיע הזמן לציין לכבודו, כי לכל בן אדם יש תיקון, להפסיק לצרוך מוצרי חלב. אכן הבן אדם הקים מחלבה, אולי לא היה מודע לזה, רבים מאיתנו נלקחו כילדים ללטף פרה ברפת, ולא היינו מודעים לרשעות של תעשיית החלב בישראל ובעולם. שאפילו אם פרה יש לה תנאים טובים, ובישראל אין תנאים טובים, מחלבה גדולה, תעשייתית ודאי שלא, מנצלים חלב של פרות שמיועד לעגלים, לא תזונה טובה לבני אדם. תשאלו כל מומחה לתזונת אדם, אם חלב זה בריא לבני אדם, שזה מיועד לעגל, כל חלב מותאם לתינוק. בני אדם זה האנשים היחידים שצורכים חלב מעבר לגיל הינקות. אז בואו נציין את מותו של מיכאל שטראוס בזה שנפסיק לצרוך מוצרי חלב. לא חייבים לקנות דברים יקרים, תחליפי חלב יקרים, אפשר פשוט לצרוך חלבונים מהצומח, יש הרבה דברים, אפשר להתייעץ, אפשר, יש אתרים. וזהו, זה מה שיש לי להגיד בשלב זה. הנה, בוא נלך פה. זהו, שיהיה לנו שבוע טוב, ושנפסיק לצרוך מוצרי חלב, כי אם אנחנו מודעים למה זה, אז ניצול של בעלי חיים תמימים, מכריחים פרות להיות בהיריון, מפרידים אותם מעגלים, ומה ההבדל בין כלב, חתול, פרה, בני אדם. הבדל קטן של מנצל מנוצל, או מציל ניצול. ובאמת אני זוכרת שהייתי בגרמניה או באירופה, אני זוכרת איזה מדינה שם דוברת גרמנית, ראיתי רפת, ראיתי איך הפרות מובלות, ואמרתי באמת, לא צריך דמיון כדי לקלוט שפרות וניצולי, כלומר אנשים שהיו במחנות ריכוז, בדיוק, בדיוק אותם תנאים. רק שעוד יותר גרוע, פשוט מנצלים אותם וחושבים שזה מאוד חמוד. אתם כולנו גדלנו על שירים, לדוד משה הייתה חווה, ובעצם חוות זה מחנות ריכוז שניצול בעלי חיים. אלא אם כן אז חוות חופש, כמו שיש בישראל, שצריך לתמוך בהן. אז באותה הזדמנות צריך לתמוך עוד פעם בישראל נגד משלוחים חיים. זה אחד הפרויקטים, ובעצמנו כל אחד מאיתנו פשוט יימנע מלצרוך מוצרי חלב. אפשר גם, מישהו סיפר לי שהוא עשה יופי של משקה אורז, שהוא בדרך כלל יקר, אפשר לעשות את זה מאורז שזה דבר זול. יש תפריטים ביוטיוב, אולי אני אפילו אמצא ואני אכתוב קישור. אז אני מבקשת מכולנו, בואו ננסה להפסיק עם החלב. אפשר לעשות חלב מאורז, חלב משקה אורז כזה שאפשר להשתמש בו בקפה ודייסות, אז, וזה עולה ממש, ממש הרבה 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 יותר זול. אני אתן לכם את הלינק, אני מקווה, ואם לא תסתכלו ביוטיוב, איך מכינים משקה אורז, צריך לעשות בלנדר. זהו, יש כל מיני דברים, צריכים להיות קצת יצירתיים ולחשוב מחוץ לקופסה, שזה דבר תמיד טוב. שבוע טוב לכולם. בואו לא נחיה מסבל של בעלי חיים, ופשוט לשנות מה שאנחנו רגילים אליו, מה שקיבלנו שטיפת מוח שטוב לנו וממש לא. אם אני מזועזעת שבארצות הברית תמיד מאמינים שצריך לשתות כוס חלב, שזה הדבר הכי לא בריא שיש. ובאמת, מדינה שהשמנת יתר, מחלות לב וכל זה, צריכת גופות מתות של פרות והחלב שלהם, אז בבקשה. הייתי באוטובוס ביום שישי של אנשים מקסימים, חייבת לציין שכולם באמת, אין להם בעיות של דיאטה, אין להם בעיות של השמנת יתר, בריאים, מלאים חיוניות. אוי, אני חושבת שאני רואה פה קיפוד, שנייה, אני חייבת לתעד. יש פה קיפוד בכל הזבל שמושלח פה, ברחוב, יש פה גם קיפוד חמוד שהולך לטייל, גם בעיר. הלא כל כך תמיד סימפטית. רק רגע.
רגע, רגע, אני מקווה שקלבי. זה קיפוד צעיר, נראה לי. מאוד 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 חמוד. מאוד מאוד חמוד. אוי, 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 איזה דבר מתוק. אני מקווה שהוא בריא. אני דיווחתי על קיפוד לפני איזה חודש, והם אמרו לי, יש מספיק קיפודים בישראל, וסרבו לעזור לו. אבל הקיפוד הזה נראה לי בריא. לא לשכוח, זה קשור לקיפוד בתזכורת. אני פעם נתתי בטעות לקיפוד בחצר בית שגרתי בו חלב. לא לתת לקיפודים חלב. והנה שיעור לחיים. הקיפודים יכולים למות מחלב. הם צורכים או מזון שדומה למזון של חתולים. הם כן אוכלים בשר אם יש לכם, החתולים, אבל לא לתת להם חלב וגם לכם לא. איזה מתיקות. אני אלך כי זה מפחיד אותו. אז שבוע טוב לכולם עם תמונת הקיפוד המתוק.